מה המצב, גוזלים? תקשיבו, אני לא יודע איך להגיע לפואנטה שאני רוצה להגיע לסיפור, אבל יש בחדר כושר, יש משקל, משקל גוף. אתה מוריד את כל החליפה והכל, לפני שאתה נכנס לסאונה, אתה רק עם בגד ים, אתה אומר בוא נשקל מה קורה. עולה על המשקל, מגלה שמה, הורדת 5 קילו. אתה אומר, על אליי, 5 קילו, איזה יופי, מה נסגר? ואז אתה שואל אנשים, תגידו, המשקל, מה אומר לכם? הוא אמר, כן, המשקל הזה הורד לי 2 קילו, לי 3 קילו, לי 4 קילו. יעני, משקל בא לטובתך, עכשיו תראו איך זה עובד. יש עוד משקל בתוך החדר כושר, הלכת למשקל בתוך החדר כושר, מה קורה שם במשקל של החדר כושר? אתה עוד 5 קילו. אני אומר לעצמי, משהו פה מוזר. כי אם בן אדם בחדר כושר שוקל את עצמו, והוא שוקל יותר, אז מה הוא עושה? הוא מתאמן יותר קשה. זה הפסיכולוגיה, כן? זה הפסיכולוגיה של המתאמן. ואז אחרי האימון הוא הולך לסאונה, ומה הוא רואה? שהוא בעצם ירד 5 קילו. וזה הפסיכולוגיה אומר לו שהוא עשה אימון טוב. זה מצחיק אותי מאוד. זה מאוד מצחיק אותי. עכשיו יש עוד שיר שקוראים לו אלינור, את יפה כמו מברג. אני אומר לעצמי, איזה מין דימוי זה? על אליי. אוי, שיהיה ערב טוב חברים, ביי ביי.